סטודנט לעבודה סוציאלית, מתמחה בארגון עמך, השנה. ואנחנו עורכים היום פעילות במועדון עמיחי, אני שמח להיות כאן איתכם. הפעילות תתחלק בשני חלקים, יהיה לנו בהתחלה הרצאה קצרה, בנושא של חנוכה, ולאחר מכן יהיה לנו פעילות של משחק סביבון, חבר שלי אליעזר, גם סטודנט, ביחד. נחלק את זה לקבוצות ונעשה משחק סביבון עם שירי חנוכה. שומע את עצמי? אתם שומעים?